אנחנו יודעים שבתי משפט לא נצמדים לטיעוני הצדדים, וגם טוב שכך, כמו בכלל כשזה מגיע לנושאים של ראשי משפט. עכשיו, הנקודה שלי לא הייתה, אין שום ביקורת על זה, השאלה שהיא שאלה הסברית, כלומר, מה מניע את שמגר, כשיש לו פתרון פשוט, כל מה שהוא צריך להגיד זה סעיף 74, זה מה שאמרו בתי משפט למטה. יש סעיף מפורש, פקודת נזיקין, שאומר לא עושים מה זה הנחות. פתרון פשוט, למה הוא מכניס את הדיון האקדמי על כלכלי הזה, רק כדי לדחות אותו? זאת השאלה שלי. הנקודה שאם, מכיוון שזה מאמר, סליחה, מאמר היסטורי, ואתה מדבר על תהליך, התחושה האנקדוטלית שאני מקבל היא שזה גם חלק מהתהליך, מצב שבו בית משפט בא וריצ'ר, אתה יודע, הולך... זהו, אני לא בטוח שזה באמת חדש, אני חושב שגם הולכים לחוב בהיסטוריה, השופטים עשו את זה כל הזמן. כן, אבל... שופט טוב, בדרך כלל בדרגים העליונים של בתי משפט, שופטים מאוד מלומדים, יודעים את המשפט יותר טוב מעורכי דין שתומכים, ומשתמשים בידע הזה, אני לא בטוח שזה באמת חידוש. צריך לטעות שיש פחות אינגייג'מנט פשוט, לאורך השנים. אני חושבת שסיימנו את זמננו.